כמנהל צי רכב, אתה נסמך בעיקר על התראות מהמוקד. לפעמים זה עשוי להיות מאוחר מדי. אילו יכולת לקבל את המידע על הכלים בזמן אמת, יכולת לנהל את הצי יעיל יותר. בשביל זה, מאיר פיתחו עבורך את אפליקציית IMS, אפליקציה ייעודית לניהול הצי. בעזרת האפליקציה תוכל לראות את כל מיקומי הרכבים בזמן אמת, ולקבל התראות ברמות דחיפות שונות, כך שניתן לטפל בתקלות מראש, ועל ידי כך לשמור על מהלך עבודה תקין ורציף. כמו כן, באזור יעילות ובטיחות תוכל לעקוב אחר הפעילות של כל הנהגים בצי ולתדרך אותם בהתאם. עם IMS יש לך שליטה על כל מה שקורה בצי בכל זמן נתון. שיפור צריכת דלק וחיסכון בעלויות. מקסום יכולות ושעות העבודה של האוטובוס או המשאית. איתור מוקדם של תקלות למניעת נזק מצטבר. שליטה ובקרה על שגרת הטיפולים, הדרכות ושיפור מיומנויות נהיגה בהתאמה אישית. IMS, להורדה בחנות האפליקציות.